סיכום שלך של המשחק, באתם, ראיתם, ניצחתם. אני חושב שהיום זה הסוג של מבחן עבורנו. שבוע שעבר באנו נגד ביתר, זה היה מבחן מנטלי עבורנו, כאילו באנו למשחק שהיינו חייבים לנצח, נדבר נגד ביתר. השחקנים שלנו ידעו לעמוד בזה, ידעו לעמוד בציפיות, עשינו מה שצריך, עשינו מה שמתבקש. והיום באנו לשחק נגד קבוצה טובה, כמו הפועל תל אביב, ובאמת היה מעניין לראות את הקבוצה מהרגע הראשון, קבוצה חזקה, מהירה, שחקנו בפחות נגיעות, בפחות מסירות, הגענו במהירות לשער של היריב, ועשינו אין ספור הזדמנויות. מצד שני, התכווצנו מתי שהיה צריך, ושחקנו כדורגל טוב היום. אני חושב שהייתה אווירה שרק הקהל של באר שבע יכול לתת, ושחקנים נתנו לקהל פשוט ליהנות מהרגע הראשון עד הרגע האחרון, וזה היה מאוד מאוד חשוב מבחינתנו. אני שאתה לא אוהב לצאת בהצהרות, אבל מה, ניצחון על ביתר ירושלים ועל הפועל תל אביב, מה זה אומר מבחינת באר שבע? זה אומר קודם כל, בניגוד לכמה אנשים שאומרים כאלה דברים ואחרים, שאנחנו קבוצה, שיש לנו שחקנים, שיש לנו כמה שחקנים מאוד טובים, שהשנה, היות ואנחנו, אני כבר מכיר את הקבוצה טוב, אני יודע מה הדרישות של המועדון הזה, בנינו את הקבוצה שונה, לא הבאנו הרבה שחקנים, הבאנו איזה 5-6 שחקנים שזה לא הרבה, אבל הבאנו שחקנים עם עומק, כשאתה מביא שחקן כמו ברדה, זה שחקן. חוץ מהיכולת שלו, הוא יודע לעמוד בלחצים, מנטליות מאוד חזקה, הוא עושה את האחרים לידו יותר טובים. בוזגלו שחק נהדר היום, ודג'אני וגלאלה ועוד שחקן אחד, 5 שחקנים, שזה לא הרבה, אבל שחקנים שעשו את הקבוצה הזו, אפשר לומר כבר עכשיו, בשום קשר, כדור, אני לא השתגעתי קודם ואני לא משתגע עכשיו, שהקבוצה יותר טובה משנה שעברה, היא משחקת יותר טוב, היא יותר ביחד. ואנחנו, אני מקווה, עד תום מועד העברות נוכל להתחזק בשחקן אחד או שתיים, ואז אנחנו נהיה קבוצה יותר חזקה. כשדיברת על שחקן אחד או שתיים, מריוס ניקולאי, החלוץ הרומני, הגיע לכאן, ראה את המשחק. בוא תספר קודם כל על הסיכויים שלו להצטרף בסופו של דבר, איפה זה כרגע עומד, ועל ההשפעה של זה אולי על דובב גבאי, על תומר סוויסה, על פלצ'וק. על הסיכויים אני לא יכול להגיד לך, הוא זמן פה למסע ומתן, אנחנו נדבר, נשמע אותו, הוא ישמע אותנו, עצם העובדה שאנחנו הזמנו אותו והוא בעינה, זאת אומרת שיש כוונה מצד שני הצדדים, אבל בוא נראה, אני חושב שאם אתה מדבר על ההשפעה של כל שחקן טוב שבא, הוא יכול להשפיע חיובית על השחקנים שנמצאים. זה הכל עניין של סבלנות, של דרך, מי שרוצה להתמודד, מתמודד. מי שלא מתמודד, אז הוא לא יכול להיות במקום כזה, מפני שמקום כזה, אנחנו באמת, יש לנו קבוצה קומפקטית. זאת אומרת, אם אני לוקח את השחקני סגל שנמצאים, את השחקני נוער, אז אנחנו 20 שחקנים. 20 שחקנים זה לא מספיק בקבוצת כדורגל שמתיימרת להיות קבוצה כמו שלנו. לכן אני מקווה שכולם יישארו, ואם לא, אז אנחנו נחליף ועדיין נישאר עם מי שרוצה להיות. היום ראינו באמת הפועל באר שבע יודעת מה היא רוצה מעצמה, נראית טוב, נראית חדה, נראית מהירה הרבה יותר מהפועל תל אביב. זה לא קבוצה שבאמת אולי צריך להסתכל עליה בצורה אחרת, להגיד אולי לשאוף קצת יותר גבוה? קודם כל אני חושב שמילים לא עושים בטח שום דבר לאף אחד ובטח לא לך. הכל עניין של תוצאות, הכל עניין של מה שאתה רואה על המגרש, ואני ראיתי בדיוק מה שאתה ראית, ראיתי קבוצה טובה וחזקה. אם נדבר לא נגיע לשום מקום, אבל אם אנחנו נמשיך לשחק בצורה שבה שיחקנו ונהיה מחויבים ונעבוד על המגרש כמו שעבדנו היום, אז אנחנו נוכל אולי אחר כך להגיד, כי דברים כאלה עושים, לא מדברים. גלה את הסוד עם בוזגלו. אני חושב שבוזגלו הוא שחקן מאוד אטרקטיבי. כן, אבל זה רק אצלך, אלישה. מפני שבוזגלו צריך את הטיפול הנכון, בוזגלו צריך את הביטחון שלו, הוא צריך את האימון הנכון, הוא צריך את השקט שלו. והוא יודע לשחק, הוא הוכיח את זה, הוא לא בכושר מקסימלי, מפני שהוא לא שיחק שנתיים, שלוש באופן רציף, הוא שיחק, אבל לא שיחק באופן רציף, אבל הוא כל מסירה, כל נגיעה שלו בכדור, הוא יודע, אני חושב שהשילוב שלו עם ברדה ודג'אני וזה, היום ראינו שהוא היה טוב. Thank you.
כמעט שלושה שבועות על המשחק הבא. וזאת הייתה המטרה. וכמו שאמרתי, נראית המפתח השנה בבול באר שבע, תהיה המשכיות. כשדמיינת החזרה שלך לווסרמיל, זאת החזרה שדמיינת כשחתמת פה לפני חודשיים? בואו נדבר, נדבר איתי מחזור עשירי, אני יכול לענות כבר. ולא כאן חזרה. במחזור שאלה, באמת שזה עוד יום. כל זאת, אבל כל האנשים שלנו, אבל הכל שלנו, לא עשו את זה. בינתנו, פחות להסתכל על העירות, יש באמת הליגה התחזקה ויש קבוצות מצוינות, אבל אנחנו באים כל משחק לשחק את הכדורגל שלנו, פחות להתאים את עצמנו לעירה, ולראיה באמת, היינו באותו הרכב גם נגד ביתר בחוץ, גם היום בבית, למרות ששני המשחק, שתי הקבוצות הן קבוצות שונות לחלוטין. ואני שמח שהיום ידינו הייתה על העליונה, אבל גם הפועל הגיעו לכמה מכבים, ויש לנו הרבה מה להשתפר. ככה דמיינת שהבחורה בווסרמיל העונה תיראה? תראה, זה כיף לפתוח שתי ניצחונות, במיוחד פה בבית על הפועל תל אביב מול אצטדיון כמעט מלא. זה נכון שיש שמחה גדולה עכשיו, יש לנו לשמוח באמת השבוע הזה ואת החג. ואתם יודעים, זה נשמע כמו קלישאה, אבל לא רוצים להיות תהירים ולבוא לצאת בהצהרות עכשיו אחרי שתי ניצחונות. רוצים לבוא לשמוח את החג, לבוא מוכנים למשחק הבא, וזה המוטו שלנו השנה. אנחנו לא באים כדי להפסיד, אנחנו באים כדי לנצח. זה מה שאנחנו עובדים עם מיכל הפסיכולוגית, זה הדברים שאנחנו, זה הכלים שהיא נותנת לנו כדי להשתמש בהם. יש לה חלק גדול במנטליות הזאת, אם תיקחו 9 שנים אחורה שלא ניצחנו. אז היה רגעים שבדקות מסוימות היינו סופגים שער, וזאת המנטליות הזאת שהייתה חסרה לנו בשנים האלה. אני שמח שהפעם הייתה לנו את העוצמה הזאת והחוזק המנטלי להתמודד גם ב-1-0 ולתת את השני מהר מאוד במחצית השנייה שפתחנו ישר ולשמור את זה עד הסוף. זה לא רק מנטליות, בכל עמדה במגרש אתם נראיתם פשוט יותר מהירים, יותר חדים, יותר מרוכזים, יותר יודעים מה אתם רוצים מהצלחה. זה נכון, באנו מוכנים, אלישע הכין אותנו טוב מאוד בווידאו, ראינו את החולשות של הפועל תל אביב בעיקר בצדדים. באנו ותקפנו משם, בעיקר עם בוזגלו ונאסר, וידענו שמשם נכניס כדורים ויהיה להם בלגן במרכז ההגנה, וזה עבד, ואני שמח מאוד, עבדנו קשה כדי להשיג את הניצחון הזה. נראינו היום באמת חדים, וכל הכבוד לחברים שלי יצאו היום כמו גברים. ניצחתם היום קבוצה שהיא אחת משלוש הגדולות בארץ. הניצחון הזה הוא סוג של הצהרת כוונות לגבי ההמשך, שאתם יכולים להתמודד ברמה הזאת, שאתם יכולים להיות שם? לא תשמעו ממני שום הצהרת כוונות, כי אני אגיד לכם למה, שנה שעברה, אם אתם זוכרים, ניצחנו פה את מכבי תל אביב 3-1, ואז הקבוצה לא, פתאום לא התרוממה. זה לא שאני פוחד להצהיר או להגיד כל מיני דברים, אבל באמת, אנחנו באים ורוצים כל משחק לעבוד קשה, ויש חיבור טוב מאוד לקבוצה, רואים איך הקבוצה רצה והמשחק שוטף, וזה מה שאנחנו רוצים להביא השנה. לכל קבוצה שתבוא לפה יהיה לה קשה לשחק מולנו. זה העוצמות שאנחנו רוצים לשדר, וגם במשחקי חוץ, אם אנחנו נדע לבוא מוכנים למשחקי חוץ ולקחת נקודות במשחקי חוץ, להיות קבוצה חזקה, אנחנו השנה נהיה חזק למעלה. כמה אליניב ברדה, החזרה שלו משפיעה עליכם על הקבוצה? אני דיברתי על זה מקודם, ואמרתי שאליה ובוזגלו מוסיפים לנו מימד שלא היה לנו. אם זה לפעמים שכל הזמן היינו יוצאים קדימה, ולא היה איזה מישהו שמחזיק את הכדור, סוחט פאולים, זה דברים שלפעמים אנחנו צריכים בתוך קבוצה. מעבר לזה, האישיות שלו והנוכחות שלו במגרש, מרימה את הרמה של השחקנים בדרגה 2. ואני חושב שמגיע לו כל הכבוד על המשחק היום. נתן משחק מדהים מבחינתי. כמה מילים על הקהל? חוויה. תשמע, לבוא לפה לשחק מול קהל, מול אצטדיון מלא. קהל שלנו תמיד הוא השחקן ה-12, שימשיך לבוא, לדחוף אותנו. אנחנו נתנו לו מתנה לחג, באמת הניצחון הזה, מתנה מאיתנו לחג, ואנחנו מקווים שיהיו עוד רגעים שמחים כאלה השנה.